יום יום האדמו"ר הקודם, זה היה בפעם שהאדמו"ר הקודם טייל עם הרבי, אז האדמו"ר הקודם ראה נושא דליים מלאים מים, ואז הוא אמר שכשפוגשים מים, כשפוגעים במים, אומר הבעל שם טוב, כשפוגעים במים צריך לומר שהבעל שם טוב אומר שזה סימן ברכה. זה מה שהרבי כותב ביום יום. האמת היא שאני, מה מיוחד שבזה, יכול להיות שיש הרבה דברים מיוחדים אחרים, אבל בהבנה שלי, בעניין שאני חושב, אני לא בטוח שזה נכון, אבל ככה אני חושב. בכלל הגמרא אומרת שלמים יש איזה סימבול של כללה. עד כדי כך שיש הלכות שונות שלא משתמשים במים. זה גם נכון. אבל מופיע בתלמוד ירושלמי שאסור, שלא משתמשים עם מים כאחד הדברים של עירוב תפשילין. למה? כי מים זה כללה. כך מופיע שם מפורש. למה? כי במים היה המבול. אז מי אז, מי אז המבול, המים הם כללה. עד כדי ככה. אם אתה קולט אותם, אז זה לא כללה. אני לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד, אבל אם הגמרא כותבת, אז זה אפשר. עד כדי כך, שמופיע בספרים, שאלה, הברבנאל למשל, שואל שאלה, למה על מים, שזה מצרך חיוני כל כך לגוף, הברכה שאנחנו מברכים עליו, זה שהכל נהיה בדברו. שהכל נהיה בדברו, זאת אומרת, זה דברים שאתה יכול לסדר גם בלעדיים. לחם, שזה מצרך חיונית, נותן לברכה מיוחדת, המוציא לחם מן הארץ, יין, יש לה את הגפן, ופתאום על מים יש, הכל נהיה בדברו, זה מסביר שמה שאחד הדברים זה בגלל הדבר הזה. מסביר, זה בעריכות, הברבנאל מסביר, יש עוד הרבה שמסבירים את ככה. מצד שני, המים הם מתארים, תרופה. מה? מצד שני, המים מתארים. יש. אנחנו לא, אין לנו שיעור השבה למים, אז אני לא אכנס לכל הנושא. אז אומר הבעל שם טוב, שכשאתה רואה מים, כשאתה רואה מים, תגיד שזה ברכה. כי יש בזה את היכולת של ברכה. תהפוך את זה. לכן צריך להגיד את זה בשם הבעל שם טוב, לא סתם, להגיד שמים זה ברכה, כי לפעמים מים זה הפוך מזה, אבל כשלוקחים את הבעל שם טוב, אצל הבעל שם טוב, כל דבר היה בהסתכל חיובי, אז כשרואים מים, ואומרים שזה שהבעל שם טוב אומר שמים זה ברכה, אז זה יישאר בברכה. זה קצת הסבר שאני חושב בנושא. הרגשתי, תן לו שזה מה שהוא יהיה. בשני ההלכות שאנחנו לומדים כל יום, צריכים עוד שני הלכות כל יום, אז הלכה, אנחנו עדיין בתפילה, ובתפילת העמידה. אז דיברנו אתמול, כשפותחים בתפילת העמידה, אז הולכים, צריך ללכת שלוש פסיעות קדימה, אבל כדי שלך שלוש פסיעות קדימה, הולכים שלוש פסיעות אחורה, ואחרי זה שלוש פסיעות קדימה. דיברנו אתמול את הנושא הזה. אבל הגעת קדימה, אתה עכשיו מתחיל להתפלל. בשעת התפילה, עומדים עליו ליישר את הרגליים, ולהצמידן זו לזו. זאת אומרת, לעמוד בשני הרגליים צמודות. כאילו אינם אלא רגל אחת. למה? כדי להידמות למלאכים. מלאכים, כתוב עליהם, ורגליהם רגל ישרה. רגל
אני חושב שאם היו מתייעצים איתך, אולי אתה נותן להם את ההצעה הזו, אבל להיות שלא התייעצו איתך, אז הם נתנו הצעה אחרת. כלומר, שרגליהם נראות כרגל אחת. אז גם אנחנו מנסים להידמות למלאכים בדברים מסוימים, אז בזמן התפילה, כשאנחנו רוצים להידמות למלאכים, אז צריך לחבר את שתי הרגליים. עכשיו, זה דבר ראשון, כל ההנהגה פשוטה. אחרי זה בשעת התפילה, יהיו עיניו כלפי מטה, ומופנים לארץ, לא ככה מסתכל כל רוחות השמיים. שרי, אנחנו מתפלים כנגד בית המקדש, ובבית המקדש נאמר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. שחשוב כאילו הוא עומד בבית המקדש ומתפלל בו, ועל ידי זה תפילתו תהיה רצויה, וליבו יהיה הוא כלפי מעלה, אמנם הוא יסתכל כלפי מטה, אבל הלב שלו איפה הוא יסתכל כלפי הקדוש ברוך הוא, בשמיים. ובכך, ומה קורה עכשיו שבן אדם מתפלל, אם עולים לו מחשבות זרות בעת התפילה, הוא מתפלל, ופתאום עולים לו מחשבות זרות, אז יישא עיניו לשמיים לעורר את הכוונה, זאת אומרת, תסתכל כלמת לכלם בשמיים, ואז זה יעורר את הכוונה, איך החזל אומרים. הגמרא שואלת, בסיפור של הגמרא, שהתורה מספרת לנו, של הנחש, שהיה במדבר, אז אם הנחש היה נוקש, אז משה רבינו עשה נחש שקשור, מחובר למטה 50 אמה, וכל מי שניקש בנחש, מסתכל כלפי הנחש המיוחד הזה של משה רבינו, והיה מתרפא. שואלת הגמרא, וכי נחש מרפא? האם הנחש זה פטנט רפואי, זה המצאה רפואית מסוימת? מה רעיון בזה? אלא כשהוא מסתכל כלפי למעלה, אז הוא מסתכל כלפי שמיים, ואז הוא נזכר בקדוש ברוך הוא, ואז זה יעזור לו. אז גם... 25 מטר, כן, גובה. בסיפור, ככה זה בסיפור, בספר במדבר. באמזון, רגע. בברזיל, נחשים. אוקיי. נחש, נחזיק אותו ללמוד. כן. 50 אמה. אוקיי. כמו שמבואר ורצוי שיתבונן במבואר בפרק כ"ח בבתניה, שם בפרק כ"ח בתניה אדמו"ר הזקן אומר שזה שבאמת אם שלא יתחיל להתעסק עם העניין הזה של המחשבות זרות. למה? כי מאיפה בא למחשבות זרות? מיצרה. היצרה רוצה להפריע לך בתפילה. אם אתה שם לב אליו, אז הוא ימשיך לעשות את זה. אם אתה לא תשים לב אליו, אז נכון, היום התפללת בלי מחשבה, עם מחשבות זרות, אבל לאט לאט תגיע פעם אחת לתפילה שתהיה עם מחשבות טובות, וזה יעלה את כל אותם תפילות שהיו במחשבות לא הכי הטובות. זה עולה, זה מסדר, כן. לכן באמת, ההיצעה היא לפי ההלכה, בסדר, יש לך בעיה, תדע שיש לך בעיה, תתנסה פעם הבאה להתרכז יותר. אבל אל תיתן ליצרה להצליח במשימה שלו. כי המשימה של יצרה היא, הוא רוצה להפריע לך, הוא רוצה שתחשוב מחשבות זרות, הוא רוצה שתתעסק בזה. כי זה המטרה שלו. אבל מה קורה? בגלל שאתה מנסה לצאת ממחשבה זרה, נכון, זה מה שאדמור זקן כותב שם. כמו שאתה חושב ליציאה ממנה, הפסיכולוג התכנס לך יותר נמוך. כן, עכשיו בתפילה עצמה, אז התחלנו ללמוד על הקטע איזו מקומה של זבחים, והתחלנו עם קודשי קודשים, שזה בעצם יש רשימה של קודשי קודשים. אז דבר ראשון היה פר וסעיר של יום הכיפורים, שדיברנו על זה אתמול. אחרי זה, אז השחיטה שלהם בצפון, ודמן טעון, וקיבול דמן,
זאת אומרת, לא רק שהשחיטה בצפון, גם הקיבול הדם שלהם צריך להיות, הבן אדם צריך להיות בכלי שרת בצפון. ודמן של פרש בשר של המוקיפורין, יש לו, יש לדם הזיה, איפה צריך לעזות את הדם. אז אחד הדברים זה שם, טעון הזיה על בין הבדים, בקודש הקודשים בין הדרון הברית בין הבדים, ועל הכפורת, ועל הפרוכת, ועל מזבח הזב, זה משבח הקטורת שהיה בתוך הקודש, ואם הוא לא יזה את ההזיות בצורה הנכונה, זאת אומרת שמישהו זוכר, בתפילת יום כיפורים אנחנו אומרים את זה, אחת ואחת, אחת ושתיים, שבע הזיות פה, שבע הזיות שם, אבל אם חיסר אחד מהם, מתנה אחת מהם, מעכבת, זאת אומרת כל הקורבן יהיה פסול, צריך לדעת לזכור לעשות נכון. ומה קורה עם השארית של האדם הזה? אז את השארית של אדם ושארי אדם היה שופך על יסוד המערבי של מזבח הרצון. כשיוצא מהקודש, אז מה הדבר שם שהוא פוגש? היה את המזבח הקורבנות, מזבח החיצון מה שנקרא. ושם היה ביסוד המערבי, ביסוד זה הרוחב הכי הנמוך של המזבח, היה שם מין מקום ששם היו שופכים את הדם. ואם את זה לא עשה, זה לא פסל את הקורבן. זאת אומרת, אם לא שפך את הדם, ואם לא נתן, לא עיכב. זה לא מעכב את הקורבן. כל מה, הזיות מעכבות, אבל זה לא מעכב. טוב, חבר'ה, שאתה המשך את המשנה הבאה, שאם ירצה שם עד מחר. שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות. אמן, אמן. כל טוב.